שמי אברהם ביינה, עובד בסוכנות במרכז קהילת טייבים. התחלתי את העלייה שלי ב-83, הגעתי לצענו לכיוון הסודן עם אחותי הגדולה בלילה. ביום יש הרבה עוברי דרך שיכולים לפגוע בנו, לכן החלטנו ללכת רק בשעות לילה שכולם יושנים. אחותי גם יחד איתי הייתה איתי ביחד, ולילה אחד ישנה בסודן ופשוט זכתה בהגרלה, ואנשי מוסד הביאו אותה לארץ. אני הייתי במשך שנה בסודן, הייתי אצל איזה אחד מאשר מוסלמי, ביקשתי ממנו לעבוד כאן אצלו, ונתן לי לעבוד, לחלוב את החלב, כל מה שביקש ממני, אז הייתי עושה כדי לקבל את התמונה של הכסף, כדי דמי מהייה. לאחר שנה לקחו אותנו אנשי מוסד לעיר הכרתום, שם הזכירו אותנו לאיזשהו בית מלון, שלושה שבועות, עד ששידרו לנו להטיס אותנו לפריז עם הדרכון הזה. וטסנו לפריז, בפריז, שבוע הייתי שם והגעתי לארץ, לאשקלון. בדרך זה היה מסירות נפש, פשוט אתה לא יודע איפה אתה הולך, לאן, מה מחכה לך, מה מצפה לך בדרך. למרות כל הקשיים, למרות כל האיומים, לא היה פחד בכלל, לא פחדתי בכלל. עשינו פריצת דרך, אנחנו החלטנו לפרוץ את הדרך, דרך סודן, למרות כל הקשיים, והגענו לארץ, ועשינו פעילות כדי תהיה פתיחת שערים בדרך אדיס אבבה, ועשינו הפגנות מול הכנסת, כדי שיתחילו עלייה דרך אדיס. אני עשיתי סגירת מעגל, שאני חוויתי, שהייתי עולה חדש בזמן שלנו, כמו שהקודמי שעברו, שלא היו לנו מדריכים, אולי פעם בחודש היה מדריך כדי לתרגם לנו. אבל כרגע יש, אנחנו המדריכים, אנחנו מסבירים להם, תהיה קליטה טובה, והסוכנות גם, אנחנו מכינים אותם, את העולים החדשים, שבעוד שם במרכז קליטה, כדי שישתלבו ברגע שיוצאים לדיור קבע, שיהיה להם כלים בסיסיים איך להסתגל, איך להשתלב בחברה הישראלית, בכל התחומים. אני רוצה להודות גם לסוכנות היהודית, מאז הוקמה לפני 95 שנים, היא מביאה את העולים בכל הארצות שונות, היא מביאה אותם הביתה, זה הבית של היהודי, זה ארץ ישראל, זה קיבוץ גלויות. אני שמח שהגעתי לארץ לאחר הרבה שנים של תפילה. זה ממש יום יום אני אומר לבורא עולם, טוב שהגעתי, טוב שהבאת אותנו לארץ, טוב שאנחנו חלק מהעם היהודי. עם ישראל הוא רחמן, הוא מחפש בכל העולם היהודים שלא יסבלו, כדי להביא אותם לפה. זה בית יהודי, זה ארץ שלנו.